אתמול בטקט תפילות לרמח"ל, תפילה קע"ג, התפילה היום מתקשרת לתפילה הקודמת, כמו שראינו שהתפילות הן הרבה פעמים, יש איזה חוט מקשר ככה בין התפילה הקודמת, הזאת שבאה אחריה, מין מחרוזת כזו, אז עם קשר אסוציאטיבי כזה, פה הקשר הוא באמת עמוק. בדרך כלל זה איזשהו פסוק שחוזר, או איזה רעיון שחוזר, פה זה משהו באמת, לעניות דעתי, זה נראה קשר, וזה קשר מאוד עמוק. כי התפילה שראינו אתמול, וגם זו שהיום, מדברת על כך ש... על איך שבעצם הכל משתלשל מהקדוש ברוך הוא, מהשמות שלו. ואני לא משתלשל, אז באמת כשזה יורד ממדרגה למדרגה, זה גם בסופו של דבר מגיע, בעקבות מעשינו, לדברים לא טובים. אבל גם הדברים הלא טובים, הכל משתלשל ממנו, הכל מהשמות שלו. אז ראינו את זה אתמול, וגם זה המרכז של התפילה היום שעניינה שמש וירח, כמו שתראו. אל אחד יחיד מיוחד, שמת מאורות להאיר לנו בשני שמותיך הקדושים, הוויה, השם אלוקים. שם יודקי ורקי ואלוקים. זה השורש של שני המאורות, והם שמש וירח. אם לא ידעתם, שמש וירח זה הוויה אלוקים. לעושה אורים גדולים כעולם חסדו. שימו לב שהוא אומר לעושה אורים גדולים. היה אבל שם סיפור של מיעוט הירח, נכון? אבל יש עניין שהם כן היו, והיה עשית המאורות הגדולים. ואחר כך כתוב המאור הגדול למשלת היום, המאור הקטן למשלת הלילה ואת הכוכבים. אז יש פה איזה עניין שעל המאורות שהם באמת, הם צריכים להיות, והיה אור הלבנה כאור החמה, הם צריכים להשתוות. לעתיד לבוא. והם היו בהתחלה ככה, ואחר כך הייתה איזו ירידה, והכל הירידה זה מהצד של הירח, מהלבנה. שאתה מנהג אותנו, נושא אורים גדולים כאילו עולם חסדו, שאתה מנהג אותנו בסוד, שתראו דברים, פשוט המילים, שאתה מנהג אותנו בסוד ייחודיך, ומענג נפשנו בגילוי נפלאותיך, שנאמר בהם עודך על כי נוראות נפלאתי, נפלאים מעשיך ונפשי יודעת מאוד, יודעת מאוד, מאחד הפרקים האחרונים בתהילים. איזה מילים אלה, אתה מענג אותנו, מענג נפשנו בגילוי נפלאותיך. מנהג אותנו בסוד ייחודיך ומענג נפשנו בגילוי נפלאותיך. אבל איך, מה, איך זה עובד, מה? שהרי בשעה שהשמש והירח יוצאים להאיר בעולם, בוקר, ערב, ירח, ט"ו בשבט, ירח מלא, אותיות שמך הקדוש מנהגים אותם, וכמה אורות גדולים מתפשטים מהם להאיר בכל נשמה ונשמה. מדברים על הורוסקופ, כן? זה בקדושה. ואנחנו באמת לא מודעים לזה, אבל מתברר שיש פה איזו חשיבות עצומה על השני המאורות האלה. להאיר, לענג, להאיר בתוך הנפש שלנו, בכל נשמה ונשמה. כשהם יוצאים להאיר בבוקר, תחשבו על זה. ולפי, אז זה מהצד החיובי. ולפי שבני האדם נתרחקו מידיעת ייחודיך, נתת רשות לאל אחר להימצא בעולם, ואור ייחוד שלך מתעלה מן הרשעים, ואומות העולם עובדים לשמש ולירח. בעצם, כאילו, כמעט אפשר להבין את זה. זאת אומרת, בעצם, אם עכשיו אמרתי שהשמש והירח משפיעים עלינו, אז אני, ולנשמות שלנו, ומענגים אותם וכו', ערב טוב עידה, אז בעצם, אם לא היה זה שהיינו יודעים, שבעצם הם קשורים לשמות של הקדוש ברוך הוא, שהשמש הוא מצד שם הוויה, והירח מצד שם אלוקים, ושזה הכל אחד. אז באמת היינו יכולים ליפול לאיזה רעיונות של עבודה זרה, אני יודע מה, לרתום את הכוחות האלה לתועלתנו, ואני לא יודע מה. וזה מה שהרשעים עושים, זה מה שאומות העולם עושים, זה עבודה זרה. אבל זה רק בגלל שהם איבדו, הם לא יודעים את העניין של הייחוד. נתרחקו מידיעת ייחודיך.
ולפי שבני אדם יתרחקו מידיעת ייחודיך, נתת רשות לאל אחר. עכשיו אני רוצה להוסיף לאל אחר. אנחנו דיברנו כמה פעמים על הדבר הזה, ששם י"ק כמובן לא משותף לשום דבר אחר, הוא לכן נקרא שם, השם המיוחד. הוא לא, מיוחד, הוא לא יכול להיות מושאל גם לשום דבר אחר חוץ מאשר הקדוש ברוך הוא. בעוד ששם אלוקים באמת, אז שם יש אלוהים, יש אלוהים אחרים גם. להבדיל אלף אלפי הבדלות. וזה אל אחר באמת. ואל אחר עומד מול השם אחד להבדיל. יש מקום אחד בתורה שאל אחר הוא עם ריש גדולה, אז יש, ובאחד שקריאת שמע, הדלת היא גדולה, זה אחד מול השני. זה מתקן את זה. האחד מתקן את האחר. בכל אופן, ואומות העולם עובדים לשמש ולירח, וכמה לבושים טמאים סובבים אותם בעבור זה, ובעבורם כמה מינים רעים משתלחים מהם בעולם. מה שאמרתי, שזה משתלשם מותו. השמש והירח, שבעצם המקור שלהם זה הוויה אלוקים. אבל אם לא מחזיקים את העניין הזה, אם לא אוחזים בעניין הזה של הייחוד, אז משתלשל מזה אחר כך כמה דברים הלא טובים. וכמה לבושים, טמאים, סובבים אותם בעבור זה, ובעבורם כמה מינים רשעים משתלחים מהם בעולם, עד זמן שתעביר לבושים אלה שנאמר בהם, וחפרה הלבנה ובושה החמה. כן, קודם אמרנו שהלבנה והחמה מאירים בנשמות של ישראל, ומענגים אותם, עושים לנו טוב. אבל יש בחינה שהם צריכים להתבייש, כאילו, בבחינה של הפירוד. בבחינה שעובדים אותם, במקום להבין את הייחוד שלהם, את הייחוד שעומד מאחוריהם. ואז תהיה חפרה הלבנה ובוש החמה, ואז כי השם יהיה לך לאור עולם, השם ממש, תרתי משמע, יוד כאו, אוקיי, אלה הם אותיות שמך הקדוש, המנהגים שני מאורות אלה, יוד כאו בשמש והי בירח. שמתם לב? קודם אמרנו שיוד כאו זה השמש, ואלוקים זה הירח, אבל יש בחינה אחרת שבה יוד כאו זה השמש, והי זה הירח, וביחד הם נהיו דבר אחד, נהיו שווה, באמת זה מהצד של הייחוד שלהם. ואז אינה חינמי, הוויה ואלוקים מתחברים. שזה נהיה השם גימת ראי יבוק כידוע. הוויה אלוקים. מספר חשוב. כי השם יהיה לך לאור עולם ודאי. אז בבחינה הזאת, זה, המאורות מתאחדים באמת אחד עם השני, כי הם שני חלקים של שם הוויה. משם והלאה לא יימשך מהם כי אם אור בעולם ולא נזק ולא רע. ועכשיו באה הבקשה, ריבון כל העולמים, הרי אתה אל אחר זה נמצא בעולם. כן, לצערנו זה המצב, ואין לנו כוח להישמר ממנו, כי אם בייחודיך שבו יומם השמש לא יקקה וירח בלילה. כשאנחנו אוחזים בייחוד, אז השמש והירח לא יכולים להזיק לנו. אנחנו מקפצצים על זה גם בקידוש הלבנה, בברכת הלבנה, עד שתגלה אורך לכל ישראל, אבל אתה, אמיתך יעמוד לנו, שלא יבושו קובך לעד, ואף על פי שאל אחר נמצא בעולם, יוודע כוח ייחודיך שאתה מגלה אורך לבוטחים בך, ומעבירים תקוותם מהבלי העולם הזה, שבהם שולטים כמה פוגעים רעים היוצאים מן השמש ומן הירח. אז עוד, הפיתויים של העולם הזה וזה מתברר שזה יוצא גם כן מהשמש והירח. צינורות סך הכל, כן? כל גרמי השמיים, אנחנו יודעים שהמחל מעריך על זה בדרך השם, זה הכל באמת צינורות לאלה. שבאמת מבלבלים את אומות העולם שלא מבינים את האחד שמעל כל, מעל כולם, ואז באים למקום של פירוד, אבל אי אפשר להתעלם מזה שיש פה באמת צינורות רבים. יש באמת ריבוי של צינורות שמעבירים את השפע לעולם הזה, מהאחדות הגמורה. שבהם כי יחתו הגויים מהמה, כי יחתו הגויים מהמה, אומר ירמיהו, דיקו חכמים, גויים יחתו ולא ישראל יחתו. שכך אנחנו מייחדים שפחה בכל יום תמיד, אומרים שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. שימו לב, השם אלוקינו, השם אלוקים, שמאירים בשני המאורות, ועוד יוד כבב כי, יוד כבב כי בשמש, יוד כבב כי בירח. עכשיו עוד בחינה. שעכשיו י' כ' כ' בשלמותו, ראיתם זה כבר מבחינה שלישית, י' כ' כ' בשלמותו בשמש וי' כ' כ' בשלמותו בירח, באמת לעשות אותם אחד. בייחוד שלך מהירים לישראל, למה פעמיים הוויה? כי בקריאת שמע אנחנו אומרים פעמיים השם. השם אלוקנו השם אחד, ודאי. ואל אחר, מה אמרתי? שאל אחר
לא תשתחווה לאל אחר, שזה עם ריש רבתי, אז הדלת של הדלת רבתי של אחד מתקן אותו, ואל אחר אינו שולט עליהם כלל. וכן תיתן לנו כוח שבאור ייחודיך יקבלו נשמתנו השפעות טובך, שאתה מחדש בכל יתרים בשני אורים, מאורים גדולים אלה שבהם חדשים לבקרים רבה אמונותיך. עכשיו הפעם הפכנו את זה חזרה למצב הזה עוד פעם שיקבלו נשמותינו. הוא לא הרבה פעמים מדבר, על השון הזו, שעל ידי המאורות האלה, שמש והירח, כשהדברים על תיקונם, אנחנו דרכם מקבלים נשמתנו. כמו שאומר שאומר קודם בהתחלה, זה מענג את נשמותינו. אנחנו יקבלו נשמתנו השפעות טובך, שאתה מחדש בכל יום תמיד בשני אורים גדולים אלה שבהם חדשים לבקרים רבה אמונתך. זאת אומרת, ממש, ממש שוב, זה פירוש, ההתחדשות הזאת של הבוקר, עוד מעט בוקר, ההתחדשות הזאת של הבוקר, היא ממש קשורה להתחדשות האמונה כמובן, ולהתחדשות הנשמות שלנו, דרך המאורות ממש. ותהיה העבודה שלנו נכונה ומתוקנת לרצון לפניך, דבר בעיתו, כי אתה מנהג בריאותיך בכל עת, ובכל שעה, לעמיתך נקווה בייחודך, תוכלתנו לשעותך כבידי אדוני. וואו, תפילה אדירה. על המאורות, על השש והריח. היום בבוקר, וזה כתורה, יצא, אני בדרך כלל לא עושה את זה, אבל ממליץ להסתכל שם אם לא הסתכלתם. יש שם איזו סגולה בעיניי מאוד מאוד חזקה וכל כך פשוטה. נראה לי ששווה לנסות אותה, שווה להפיץ אותה. זה כתורה הבוקר, זה מופיע גם ביוטיוב וגם בקבוצה בוואטסאפ. טוב, אבל אנחנו בטקטו, כן? אז אנחנו נמשיך בעזרת השם, בהמשך. תודה למי שהיה אותנו בשידור חי, ערב טוב, וגם מי שצפה בנו אחר כך, בדיעבד, לילה טוב.